ברוכים הבאים לתנועת הימין האמיתי, שמי חיים בן פסח. סרטון זה מוקדש לעילוי נשמות מלכה בת מאיר ואלגרה בת שלמה. אנחנו אומרים שלום לברוך מרזל, מייסד עוצמה יהודית. שלום לך, אחר צהריים טובים. שלום טוב, לך. הרבה מאוד נושאים יש לנו, בראש אבל כמובן המחלוקת הגדולה בין מפלגת עוצמה יהודית לבין ראשי הקואליציה, כל מה שקורה עם חבר הכנסת אלמוג כהן. בסוף, עוצמה יהודית, לפי החזון שלך, ככה זה היה צריך להיראות? ודאי שלא. אם היו אומרים למישהו לפני 5 שנים שאיתמר בן גביר יפיל ממשלה בגלל משכורות של שוטרים, הוא היה מתפוצץ מצחוק. אני חושב שאנחנו נמצאים במצב מאוד מאוד גבוה בתהליך הגאולה. רואים דברים גדולים קורים. מסירות נפש של החיילים שלנו מצליחה להביא להישגים עצומים בשדה הקרב, אבל הממשלה לא מצליחה להתוות מדיניות שתגרום לכל ההישגים בשדה הקרב להפוך למשהו פרמננטי, משהו קבוע, משהו שישנה מציאות, וזה עלול להיגמר כמו עוד סבב יותר מוצלח, יותר חזק, אבל סבב. אל מי אתה מפנה את האצבע המאשימה בעניין הזה? אני חושב שכל הממשלה, אבל איתמר, מהבית מדרש שהוא הגיע, היה צריך להיות על זה לעשות משברים, על דברים כאלה, לשבת ולמחות יום ולילה על זה שלא מעודדים הגירה מעזה, שלא, אנחנו שומעים היום שהחמאס מתחדש, זה עוד לפני שהיה נסיגות בעזה. מחר אם יהיו נסיגות, תוך זמן קצר אנחנו נראה חמאס מחודש ויותר מתוחכם שלמד את שדה הקרב. בלי שאנחנו נרוקן את האקווריום הזה ממים ודגים, אז יישאר שם החמאס, ולכן צריך הגירה ולעודד הגירה וללחוץ על הגירה, והם רוצים לצאת, וממשלת ישראל לא עוזרת להם לצאת, וכשהם שמה המלחמה הזאת תיגמר בצורה לא טובה. אתה מדבר על מה שקורה ברצועת עזה, ואחת הסוגיות הכואבות מאוד זה סוגיית החטופים. יש לך איזה רעיון מה היה יכול להביא 99 חטופים הביתה? טוב, קודם כל בוודאי כשמדברים על החטופים, צריך לדעת שהיום ברור לכולם שהסיוע ההומניטרי שאנחנו היינו שותפים במלחמה לאורך כל הזמן, למנוע מהסיוע ההומניטרי להגיע לחמאס. הסיוע ההומניטרי הוא הדבר הראשון שצריך לעצור. אבל הדבר השני, אם יבינו בעזה שהעסק הוא על זמן שאול, שהמלחמה הזאת מחסלת את החמאס, אז הם היו מגיעים למצב איך היה אומר הרב כהנא, אם אני הייתי שר ביטחון, שבוע אחד החמאס היה מתחנן להגיע איתי להסכם. אנחנו צריכים להגיע למצב שהם מתחננים להחזיר לנו את החטופים. זה הגיהנום שטראמפ מדבר עליו לדעתך? בוודאי שכרגע הם נעשית שם עבודה מצוינת, חזקה, אבל לא משהו פרמננטי שיביא למצב בלתי הפיך. כן, טוב, חוזר איתך לאיתמר בן גביר. בסוף, לפי איך שאתה רואה, מה קרה שם ב5 השנים הללו, מהנער הצעיר, מעורך הדין הנמרץ, למי שהפך להיות יושב ראש עוצמה יהודית והשר לביטחון לאומי? תראה, אני יכול להגיד לך איפה דרכנו נפרדו. ביום שהוא הודיע לי שהוא רוצה להגיע להיות שר, לעשות קריירה. אנחנו אנשים, אני פעיל למעלה מ50 שנה, יומם ולילה בשביל עם ישראל. אף פעם לא חשבתי על הקריירה. הקריירה היא לעזור ליהודים, לעזור לעם ישראל, לעזור במלחמות על ארץ ישראל, להביא עולים, לטפל באויבים. תפקיד מיניסטריאלי בעצם מקדם את האג'נדות שבשבילם נבחרים. זה יכול להיות אמצעי, זה לא מטרה. אצל איתמר זה הפך למטרה. ביום שזה הפך למטרה, הבנתי שאנחנו במסלולים שונים. ולכן אתה מרגיש שגם בוחרי עוצמה יהודית אולי במובן מסוים
קצת מאוכזבים מאיך שזה נראה כרגע? אני חושב שכל אחד ראה שלא לפני הרבה זמן, בסקרים הוא הגיע ל-12 ו-14 מנדטים בחלק מהסקרים, היום הוא מגיע ל5. אנשים מתחילים לגלות את הבלוף. אי אפשר לחיות כל היום על ספינים וכל היום על זה, צריך עשייה, צריך מעשים. ועשייה, יש היום הזדמנות להכניס עשייה אידיאולוגית, עשייה משתנה, תראה מה עושה בצלאל סמוטריץ' ביהודה ושומרון לדוגמה. הוא עושה מהפכה. ופה אנחנו מאוד מאוד מוכזבים לאן שאיתמר הגיע. כן. חוזר אליך, ברוך מרזל, איש חברון, אתה עצמך, חלקים בעם רואים בך איש קיצוני ומסוכן, נפסלת מלהתמודד לכנסת, בסוף גם אתה עברת איזשהו שינוי במהלך השנים? תראה, אני חושב שהיום יותר קל לי להסביר את מה שעבר הרב כהנא, מה שאנחנו עברנו במשך השנים, הרדיפה, הדמוניזציה. תראו, עושים את זה לביבי, האיש שהיה הכי קשה בעולם, האיש הכי מסודר, מיושב, מתון בהתבטאות שלו, הכל, תראו מה הפכו את ביבי, לשטן. אותו דבר עשו לרב כהנא, אותו דבר עשו לנו. אני קיצוני בדבר אחד, בלאהוב את עם ישראל, לאהוב את ארץ ישראל, ועל זה אנחנו לא מוכנים להתפשר. וכל השאר זה דמוניזציה, אני חושב, שנעשית על ידי תקשורת במשך הרבה שנים. לא היה שני ערוצים, לרב כהנא היה שני ערוצים, ושניהם, לא, הרב כהנא כחבר כנסת, 4.5 שנים לא הופיע בתוכנית מלל אחת ברדיו ובטלוויזיה, חבר כנסת, לא הופיע בתוכנית מלל אחת ברדיו ובטלוויזיה, היה חרם עליו, חרם רשמי, בג"ץ אמר שזה לא חוקי, אבל הוא לא הכריח אותם לבטל אותו. כן. מעניין, בהחלט מעניין. כל המערכת המשפטית, הרדיפה, אנחנו עברנו את זה כל השנים. כל מה שקורה היום קרה לנו. אז הליכוד היה בחלקו בעד זה, תמך בזה, כי זה להוריד יריבים מהדרך. ברוך מרזל, תודה רבה לך שהיית כאן איתנו בתוכנית הזאת, תודה רבה.